שלי! תפסתי אותך! אני תופס! אני לא רוצה לראות! שמישהו יעשה משהו! האם הם בסדר? מישהו רואה אותם? הם חיים? אני לא יכולה לראות את זה! מה קורה שם? דוט? אלוהים, המצב מסוכן. פרנסיס! רק רגע, יש לי רעיון. יש! הבאתי את זה! בבקשה, דודה, התעוררי! יוהו! ציפור נחמדה! מי אוהב לאכול שיפוט של תולעת שמנמנה? אני מתפרק. יש פה תולעת שמנמנה ועסיסי. נזוז! אני רואה אותם! עוד רגע! הכל יהיה בסדר, דוט? להתראות, ציפור שיר! הצילו, אני תקוע! הורידו אותי! מה? הזחל מעמיד את עצמו כפתיון חי! איזה אומץ לב! תכניס את הבטן! הרגל שלי! הציפור! היזהרו מהציפור! מה זה היה? אלה ידידיי הם קולות התשואות!